שלום לכולם! יאי, מה קורה? רגע אחד, שלוש ילדות, אישה אחת, מה חסר? מעניין! הקטנצ'יק הזה! הנה המתוק שלי! נכון שתינוק אוהב את דאדה? נו נו, תגיד, דאדה, דאדה! כן, הוא אוהב אותך, ברור! הוא רק, יכול להיות שהוא קצת מתבייש! הוא לא מראה לאף אחד איך הוא מרגיש! נכון, גרו ג'וניור, קדימה! גרו, אני רוצה להגיד לך משהו, המשפחה שלך בסכנה! באמת? מקסים למעל נמלט מהכלב! אני בא לנקום בך, גרו! חייבים להגיע לבית המוגן! יש מכונת מזגנים! אני אוהבת להיות דלי! או לא לא, לוקה! הדבר הכי חשוב בשוד זה להיות מודע לסכנה פוטנציאלית. הרדמתי את עצמי! Cool! Hey, no, oh no!